סיפור אמיתי מהחיים, מהיום. היום הלכתי לטיב טעם. היום 2025, אוגוסט 9 באוגוסט 2025, יום שבת. הלכתי לטיב טעם, רציתי לקנות חלב. ואני מחזיר בקבוקים ופחיות במסגרת חוק הפיקדון שאני מוצא בדרך ובהסתובבות שלי, ויש ביניהם כאלה שמה לעשות, הם מאוחים. לפי חוק הפיקדון צריך לקבל את המאוחים. אני קראתי את החוק, הם צריכים להיות שלמים, והם שלמים. מאוחים אבל שלמים, ורואים עליהם בבירור שהם בפיקדון. כל המקומות, כמעט, אני לא מצליח לחשוב על מקום שלו. שופרסל כמעט לא מקבלים מאוחים, זה תלוי בקופאית ובזמן, אבל בעיקרון הם לא מקבלים מאוחים, והמנהלים אמרו לי שהם לא מקבלים מאוחים. לא רק שהם לא מקבלים מאוחים, הם גם לא מקבלים כאלה שהם לא מאוחים ופשוט לא עוברים במכונה. עוד פעם, זה תלוי בקופאית ובזמן ובמצב רוח, אבל המנהלים נותנים יד חופשית. המנהלים מגבים את העובדים שלהם נגד הלקוחות 100%, במיוחד אם הלקוחות הם לא לקוחות, אלא כאלה שבאים לממש את חוק הפיקדון, והם לא מי יודע מה לקוחות גדולים. האמת שגם לקוח רציני שלהם, אם הוא ינסה באמת להחזיר כמות משמעותית של מאוחים, הם לא ייתנו לו. נשמע מטומטם, נכון? אבל יש חוק של המדינה שנקרא חוק הפיקדון. נשמע אינפנטילי, אני יודע, מה לעשות? יש כאלה מאוחים, והמאוחים הם אותה כמות פלסטיק או אלומיניום או משהו, או כמו הלא מאוחים. והם צריכים לעבור מחזור גם. ומכיוון שאין מי שיכבד את החוק, ואין מי שיאכוף את החוק, אני דיברתי עם מה שנקרא המשטרה הירוקה, שזה חלק מהמשרד להגנת הסביבה, כן? לא מהמשרד לביטחון פנים, מהמשרד להגנת המולדת, איך שהוא לא יקרא. כן? זה משרד אחר. והמשטרה הירוקה אמורה לאכוף את החוק, והם לא אוכפים את החוק, והם אפילו לא מעוניינים לקבל הסרטות, כי אני לא יכול לשלוח במייל וידאו של 480p, מה לעשות? שזה הרזולוציה הכי נמוכה שאני יכול לצלם בטלפון הזה, ובעוד טלפון שלי אני אפילו לא יכול לצלם ברזולוציה נמוכה כמו 480p, לא יכול, מה לעשות? אז הנציג שלהם, של המשטרה הירוקה, לא מוכן אפילו לקבל ממני פיזית את הוידאו של ההקלטה שלהם מסרבים. אז אין בשביל מה, אולי בשביל תביעה בבית משפט, אבל כמו שאני אומר, הסופרמרקטים כולם עוברים על החוק, על חוק הפיקדון, לא נותנים להחזיר מאוחים. טיב טעם, שופרסל, מחסני השוק, אם המכונה שלהם מתקלקלת, הם נותנים ידנית, עד כמה שאני זוכר, להחזיר מאוחים, אבל רק אם המכונה שלהם מתקלקלת. מה עוד? רמי לוי לא מקבלים מאוחים, אלא אם המכונה שלהם מתקלקלת, וזה לא קורה הרבה. גם, לא רק מאוחים, עוד פעם, לא רק מאוחים, אני אומר מאוחים, אבל אני כל הזמן מתכוון גם לכאלה שהמכונה לא מקבלת, והם לא מאוחים, והם שלמים והכל, והם גם כן מסרבים לקבל אותם. מי עוד? מי לא אמרתי? קינגסטור כמובן, קינגסטור הכי גרועים מכל בחינה כמעט. ויקטורי שלא נדע, ויקטורי אפילו דואגים שהמכונה שלהם לא תעבוד. אם המכונה לא עובדת אפילו אין עם מי לדבר, אחרי שעה לא יודע מה, 6 בערב, שלעובד שלהם החליט שמספיק לו, המנהל כמובן מגבה אותו, למה מי זה האנשים שמחזירים פחד בקבוקים? מה הם יעשו? מי תעשה משהו? אם מישהו
פקיד בכיר או עובד מדינה או נבחר ציבור לוקח שוחד, מה תעשה? מה אם לוקחים שוחד, אם יש עבירות, למי תפנה? אם המשטרה עושים לך משהו, מה תעשה? תפנה למח"ש? תשמעו את הסיפור של רפי רותם. אני לא עברתי את מה שהוא עבר, אבל יש לי סיפורים, אני לא הייתי בעל תפקיד כמוהו שהמערכת החליטה לפנות עליו. אבל כשהמערכת פועלת נגדך, אתה כלום. גם אם אתה חלק ממנה. אם אתה לא חלק בכיר, ואפילו אם אתה בכיר. למשל היועצת, אבל אני לא שאני רוצה חס וחלילה להגן עליה, לא שאני טוען שהיא בצד הטוב, לא. זה, מה שקורה עם היועצת המשפטית זה רעים נגד רעים, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה בווידאו הזה. איפה הייתי? אני בקופה הראשית, מבקש מהקופאית הראשית להחזיר את הכמה שלי שהם מאוחים וזה. והיא מראה לי, בקצור, היא מתווכחת איתי קצת, אני מראה לה שהיא טועה, אבל היא קוראת למנהלת שאמרה לה פחות או יותר לעשות את מה שהיא עושה. היא בסך הכל ממלאת פקודות, כן? אני לא חושב שיש לאותה קופאית אג'נדה נגדי. אם יש לה, אז אני לא... אז היא לא מנצלת את כוחה לרעה, בסדר? וזה אני בטוח לפחות. גם אם יש לה משהו נגדי, היא לא מנצלת את כוחה לרעה. זה לא מה שאני חושב. היא קוראת למנהלת, היא אומרת שהיא תקרא למנהלת, ואני אומר, אני מקווה שהמנהלת תבוא, אולי אפשר להסביר לה, סוף סוף היא תיפטר הבעיה הזאת. אגב, את המנהלת הזאת אני מכיר כבר, היא הייתה המנהלת של טל, הייתה המנהלת של מחסני השוק ברחוב ההוגים בבאר שבע. אגב, עדיפה על המנהל הנוכחי של הסניף שם, רק שיהיה ברור. עדיפה על זה שהחליף אותה. מה שחשבתי, לא משנה, חזרה לסיפור. אז טל בא, המנהלת של הסניף של טיב טעם, בוואן בבאר שבע. ואני אומר לה, תראי, אלה שלמים, הם בפיקדון, אני לא בא לפה לרמות אתכם. אני רק רוצה להחזיר במסגרת החוק. אני יודע שהחוק מאפשר להחזיר מאוחים, כי קודם כל כי קראתי את החוק ב-PDF, הורדתי אותו, חיפשתי אותו, הורדתי אותו, את חוק הפיקדון, קראתי. ודבר שני, מעבר לזה שקראתי את החוק, אני יודע על עסק פרטי שעוסק במחזור, כן? אני לא רוצה לעשות פרסומת לעסק הזה, כי אני לא הייתי אפילו ממליץ להחזיר שם, אבל אותו עסק פרטי שמתפרנס כנראה ממחזור, הוא מקבל מאוחים, והוא אפילו מקבל כאלה שאין עליהם בכלל את התווית שהם בפיקדון, הוא לא מקבל הכל, הם לא מקבלים הכל, כן? תבוא להם עם משהו שהוא עם תווית שאין עליה פיקדון, שידוע שזה לא פיקדון, לא ייתן לך להחזיר את זה, הוא לא ייתן לך כסף על זה, כן? אבל אם זה משהו שברור שהוא בפיקדון, אפילו אם אין עליו תווית, רואים שזה בפיקדון, יודעים מה זה, אז הם נותנים לך להחזיר. הם נותנים לך את ה-24 אגורות שלך פר מיכל משקה, במקום ה-30 אגורות שהסופרמרקטים נותנים לך עליו. ולמה להם לעשות את זה? הם לא איזה צדיקים או משהו, הם לא אוהבי אדם או משהו, הם לא נדבנים. הם נותנים על זה את הכסף, כי הם מקבלים על זה כסף מהתאגיד, כי במסגרת החוק אפשר להחזיר גם אבל אני אפילו לא ניסיתי באף סופרמרקט להחזיר בקבוקים שהם בלי התווית של הפיקדון, בלי שיהיה כתוב עליהם שהם בפיקדון. כי לא יודע מה, על זה החלטתי שאני לא מתווכח. על זה אני לא מנסה אפילו אם עוזבים אותי לבד, נותנים לי לספור לבד,
אומרים לי שזה יהיה בפיקדון, אז בסדר, אני לא מחזיר, גם מאחורי הגב שלהם אני לא מחזיר משהו אם נפל ממנו הפתק, אז אני מחפש פתקים ומלביש על זה פתק מתאים של זה, בשביל שלא לעשות להם בעיות, כי אני לא רוצה לגרום נזק לסופר על זה שהוא מכבד את החוק, כן? אני לא רוצה שהסופר ייפגע כתוצאה מהכיבוד שלו של החוק, ואני בעד החוק הזה ובעד הפיקדון, אני לא רוצה לעשות בעיות, אני לא רוצה לא עושה את זה בשביל להזיק לאף אחד, גם לא בשביל להזיק לסופרמרקטים, אני לא רוצה להזיק לתאגיד, אז אני לא מתווכח עם העניין הזה שיהיה עליו את התווית שיראו שזה בפיקדון. אפילו שאני יודע שאני יכול להחזיר גם כאלה שהם בלי התווית ולקבל עליהם את הכסף, קצת פחות כסף, 20% פחות כסף במקום אחר פרטי. לגמרי פרטי אני מתכוון. אבל יש כאלה שמה לעשות, או שהם מאוחים, או שהם... והיה לי הייתה לי פחית אחת, אני אמצא אותה, שהמנהלת טוענת לי בפנים שזה מעוך, וזה לא מעוך, אבל היא טוענת שזה מעוך. אני אומר לה שהמכונה מקבלת יותר מעוכים ממה שהיא טוענת שזה מעוך, שזה לא מקבל את זה כי זה מעוך, זה לא מקבל את זה בגלל שהברקוד הוא לא במסגרת מה שתכנתו את המכונה לקבל, זה הכל. לא בגלל שזה מעוך, לא בגלל שזה לא יפה. וזה לא עוזר, היא אומרת לי זה מעוך. אז אני מראה לה עוד אחד, עוד יותר יפה מאותו אחד שהוא לא מעוך. עוד יותר דנדש, עוד יותר מבריק. והיא אומרת, ואותו היא כן. היא אומרת, בסדר, את זה תחזיר ידנית. אני מחפש פשוט להראות בווידאו פה מה זה הדבר הזה שהיא מתווכחת איתי עליו שהוא מעוך. והיא מסרבת לקבל, אני מחפש אותו פה אני מנסה להיזכר איפה שמתי אותו. הנה, אני עכשיו יראה אותו למצלמה, מה זה הדבר הזה שהמנהלת מסרבת לי להחזיר, שהוא מעוך. רגע, הנה, רגע, אני מסתיר עם היד, סובב את זה, ומעוך. הדבר הזה, ואני מראה לה שהוא בפיקדון. איפה הפיקדון? הנה. חייב בפיקדון. זה יוצא הפוך במצלמה, אבל אתם יכולים לקרוא הפוך מעל העזרה. חייב בפיקדון 30 אגורות. אולי זה איכשהו לא יצא הפוך בווידאו בסוף. הדבר הזה, הפחית הזאת מאוחר מדי בשביל להחזיר. לא, שוב, זאת לא הסיבה ללמה המכונה לא קיבלה אותה. זאת הסיבה ללמה המנהלת לא קיבלה אותה. המכונה דווקא מכונה טובה שמקבלת יותר מאוחים מזה. המכונה, אין לי תלונות על המכונה ואין לי תלונות על החברה של המכונה. יש דברים שמה לעשות. תמיד יהיה איזה משהו חדש שלא עוד לא תכנתו את המכונה לקבל אותו. בשביל זה צריך שיהיה לאפשר ספירה ידנית במקרים כאלה. אין תלונות על המכונה. המכונה באמת. לא יודע אם זה המקום לעשות פרסומת, אבל המכונה היא מכונה טובה, כי היא של חברה טובה. כן, יש מכונות של הסופטה שהן מכונות רעות, ויש את החברה השנייה שאני לא רוצה לעשות לה פרסומת שעושה מכונות טובות. לא הסופטה, החברה השנייה, למי שיודע. עכשיו, אז הדבר הזה מעוך לטענת המנהלת. והיו כמה שהם קצת מלוכלכים. אז בגלל שהם מלוכלכים, המנהלת אומרת לי, המנהלת אומרת לי, שהיא לא מקבלת אותם. כי הם מלוכלכים, כאילו צריך לשטוף לה אותם, אולי לסבן לה אותם, לא יודע לפי החוק איפה כתוב, אני קראתי את החוק, לא כתוב שם שום דבר המלוכלכים נקיים, וזה גם לא היה שום דבר סופר מלוכלך מה שהיה מלוכלך. לא בא לי עוד פעם לגעת בזה ולשטוף ידיים בשביל להראות לכם את מה שהיא טענה שהוא מלוכלך, שאני לא טוען שהוא מבריק בכלל, רק כאילו כן, זה קצת מלוכלך, אז מה?
אבל זה ראוי למחזור באותה מידה, והחוק לא סותר את זה. בכל אופן, המנהלת אומרת לקופאית הראשית שמה, אם הוא לא הולך, הוא נשאר משהו, תקראי לאוקטופוס. לא הבנתי, לא הייתי בטוח שאני שומע מה היא אומרת, שאני מבין מה היא אומרת. שאלתי אותה מה היא, אמרה לא דיברתי איתך, טל, המנהלת. טוב, אמרתי לה, תקראי לאוקטופוס. אז טוב, הקופאית לא קראה לאוקטופוס, אבל טל קראה לאוקטופוס. שלחו לי איזה מישהי, אני לא אתאר אותה, מישהי לא נחמדה, מאוקטופוס, שכירת חרב, כן? חברת שמירה פרטית, בואו נקרא לזה, זה או שכירי חרב או פרוטקשן, או חברה שגובה פרוטקשן, או שבמקרה הזה, או גם וגם, או שבמקרה הזה זה סתם שכירי חרב זולים, שמקווים שלא יצטרכו לממש את יהודם, כן? והיא באה, תופסת לי תג. אני אגב, לא רק שלא ברחתי כשהיא אמרה שהיא קוראת לאוקטופוס, אני לא ידעתי בכלל את מי ישלחו, אבל לא רק שלא ברחתי, אני חזרתי למכונה, כי מצאתי בדרך מהמכונה לסניף עוד כמה שאני יכול להחזיר, יכול לשים במכונה, אז אני הלכתי להחזיר גם אותם בזמן שאני מחכה לראות מה זה אוקטופוס, לראות כאילו את מי שולחים לי. אז הלכתי למכונה, החזרתי עוד כמה, ואחרי שהיא סירבה לקבל ממני ידנית את מה שהיא צריכה לפי החוק לקבל ממני ידנית, ועוד אמרה לה הקופאית כמובן לא לקבל. לא שאני חושב שהקופאית פעלה על דעת עצמה, שוב, אני לא חושב שהקופאית עושה רע על דעת עצמה, היא עושה רע כי אומרים לה לעשות רע, אותה קופאית. היא לא מחפשת להזיק. אז מגיעה מישהי לא נחמדה מאוקטופוס, עם מדים כאלה וזה, סירת חרב, תופסת לי את העגלה כשאני בדרך חזרה מהמכונה. אם היא לא הייתה תופסת אותי, הייתי מחכה לה 5 דקות בשביל שתתפוס אותי. לא הייתי מחכה לה שעה, הייתי מחכה לה איזה 5 דקות, אבל את הזמן הזה שאני מחכה, העברתי בללכת עוד פעם למכונה להחזיר עוד כמה. טוב. היא תופסת לי את העגלה, אומרת לי, כאילו, מה זה תופסת לי את העגלה? כאילו, מילא הייתה יוצאת לדבר איתי, אבל תופסת לי את העגלה. אתה גונב בקבוקים מטיב טעם. אני לא מאמין שהם אמרו לך דבר כזה עליי, שאני גונב את הבקבוקים מטיב טעם. זה שלי, אני מקבל על זה כסף. אז העגלה אגב לא של טיב טעם, רק למען הסר ספק, זה עגלה שמצאתי בדרך, כן? אני לא לוקח עגלות משום מקום, כן? יש מצלמות ואני יודע את זה, ולכן לא יתפסו אותי אף פעם לוקח עגלה משום מקום, כי אני לא עושה את זה. אז לא יכולים לראות אותי עושה את זה. הפעם היחידה אולי שצילמו אותי עושה את זה, זה היה כשמישהי ביקשה ממני, ואני לא אעשה את זה עוד פעם, תיזהרו לעזור לאנשים שמבקשים מכם עזרה, תפעילו שיקול דעת, אני לא אומר אל תעשו את זה אף פעם. מישהי ביקשה ממני לעזור לה עם העגלה, לא יודע, אולי היא ראתה את כישורי הנהיגה שלי המרשימים בעגלה, מישהו החמיא לי על זה פעם, באמת, בלי שאני אשאל אותו. אז היא ביקשה ממני לעזור לה עם העגלה, והיא בעצם השתמשה בי ברטרוספקטיבה, אני מבין, בדיעבד אני מבין שהיא השתמשה בי בשביל לגנוב את העגלה ושיראו אותי עושה את זה. אמנם אותה מצלמה צילמה אותה הולכת לידי, אבל בעצם היא יכולה לטעון שהיא רק הולכת ומדברת איתי, ורואים שאני זה שדוחף את העגלה. כי היא ביקשה ממני, אבל את זה לא שומעים במצלמה שהיא ביקשה ממני. אז אני מצטער על העזרה לאותה אחת. וגם אז, באותו מקרה, אני לא הוצאתי את העגלה, כאילו היא העבירה לי את העגלה. אז אולי גם את זה אפשר לראות במצלמה אם יסתכלו. בכל אופן, אף פעם לא
לא הסתבכתי עם החוק מהבחינה הזאת של שוב, לא יתפסו אותי עושה את מה שאני לא עושה, כן? אז אני לא אקח עגלות ממקום ואני יודע שיש שם מצלמות, אני לא מטומטם. אז העגלה כמובן לא של טיב טעם, אז אין להם בכלל אף אחד לא חשב להגיד לי כלום על זה. וטוענת שאני גונב את הבקבוקים, אני אומר לה, אני לא מאמין לך אפילו שהם אמרו עליי דבר כזה. אני יודע שהם משקרים וזה כשהם מזמינים משטרה או כשהם מזמינים שכירי חרב, ואני יודע שגם המשטרה משקרים בדיווחים שלהם. לא תמיד, אבל הרוב, כשמזמינים אותם. אם אתה זה שמזמין כי אתה צריך את המשטרה ישקרו בשביל להסביר למה הם לא עשו כלום. ואם מזמינים לך, אם זה עסק מספיק גדול, שמזמין לך את המשטרה, או חברה כזאת, כמו של שכירי חרב, כמו אוקטופוס, אז הם ישקרו נגדך, כי הם לטובת עסקים, אם העסקים הם מעל גודל מספיק גדול, אז המשטרה פועלת להגן עליהם. אם העסקים עם גודל מספיק קטן, אז לעזאזל איתם שישלמו את הפרוטקשן לעבריינים. אבל אם הבעלים של החברה הוא מספיק גדול בשביל לשחד אנשים מספיק בכירים, בין אם במשטרה או מעליה, אז לא, אז יקבל טיפול טוב מהמשטרה. ומה זה טוב? טוב זה לא רק את הטיפול החוקי, זה טוב זה שהשוטרים ישקרו בשביל שהדוח יתאים לאג'נדה של מי שקרא להם. בכל אופן, יש לי את הדוגמאות שלי, את הסיפורים שאני לא אכנס אליהם עכשיו, למה ש... בכל אופן, טיב טעם אני מאמין, הם עסק מספיק גדול, ואוקטופוס הם... לפחות כשהם פועלים בשליחות טיב טעם, אני מניח שהשילוב הזה של שני גורמים היה מספיק. בקיצור, אמרתי לה, תזמיני את האוקטופוס, היא הזמינה את האוקטופוס, והיא באה, היא אומרת לי, גנבת, אתה גונב בקבוקים מטיב טעם, אני לא מאמין לך אפילו שהם אמרו את זה עליי. היא אומרת, נברר את זה, היא קוראת לטל המנהלת, טל באה, אני גונב, היא אומרת שאני גונב בקבוקים מטיב טעם. אז היא מתחילה לספר את הסיפור, זה שאני צועק על הקופאיות, כן, אני לא לוחש, כי אז יגידו שאני לא שומע, אבל אני לא, וכן, אין לי מה להסתיר, שאני רוצה שישמעו אותי, שידעו מה הם עושים. הנה, בשביל זה אני גם עושה את הוידאו הזה, שאנשים שם ידעו שגם טיב טעם זה ארגון פשע שעובר על חוק הפיקדון, כמו סופרמרקטים אחרים, אולי לא כולם, אבל רובם הגדול. כמובן, שוב, זה תלוי בסניף ובזמן ובקופאית ובמנהל וברצון הטוב של המנהל, שיכול להיות סלקטיבי כלפי אנשים מסוימים ונגד אנשים אחרים. כן, לאחד הוא יכול להגיד, נותן לך להחזיר ככה, ולאחד הוא יכול להגיד, לא נותן לך להחזיר ככה. יכול להיות שמישהו עם עגלה, עם ליד קניות יקרות, שזה בעצם תרומה לסופר, אם מישהו כזה יתעקש להחזיר כמה מורחים, יעלימו ממנו עין. אבל מישהו כמוני שקונה בקטנה, ואם בכלל, והאמת שלא תמיד כל כך בקטנה, אבל לא חשוב. מישהו כמוני, בממוצע אני קונה בקטנה, בממוצע, לא תמיד. לפעמים אני קונה לא בקטנה. אבל מישהו כמוני, אפשר לדרוך עליו עד הסוף. ועכשיו, למה הם עושים את זה? למה הם לא מקבלים את המורחים? עכשיו הסוד הגדול. הבנתי למה. אני לא אגיד מי אמר לי את זה בווידאו הזה, פשוט בגלל שהוא אמר לי את זה, כן? בגלל שהוא אמר לי את האמת, אז אני דווקא לא אגיד מי הוא. אבל מישהו שהוא באחד מהסופרמרקטים, הסביר לי למה הם לא מקבלים מורחים. כי הם ממלאים שק, ובמקום לספור כמה שיש בשק, ולכתוב עליו כמה שיש בו, אין להם זמן לעשות את זה. אז מה הם עושים? הם ממלאים את השק, על השק כתוב כמה אמור להיות בו,
ואז הם בעצם שמים בו פחות מכמה שהתאגיד התכוון שיהיו בו. בעצם הם פוגעים בלקוחות בשביל שהם יוכלו לרמות את התאגיד כמה שיותר. ככה עובדים הסופרמרקטים. פוגעים בלקוחות כדי לרמות את התאגיד. ולחסוך זמן. את החוק הם כמובן לא מכבדים. זאת אומרת, במקום למלא שק במלא מעוכים, ואז אולי יהיה בשק יותר אפילו ממה שאמור להיות בו, ממה שכתוב עליו, במקום לעשות את זה, ובמקום לספור ולכתוב על השק את כמה שיש בו באמת, אלה שתי אלטרנטיבות שאפשר לעשות כדי לקיים את החוק, כדי לשמור על החוק. במקום זה פשוט לא נותנים להחזיר את מה שמעוך, ולפעמים גם את מה שלא מעוך, והשאלה היא למה לעשות את זה, אני לא יודע. רוע, ניצול סמכות לרעה, כן, גם טל, שיש מנהלים גרועים ממנה, אני חייב להגיד, פה בבאר שבע יש גרועים ממנה. לא, אולי גם יש טובים ממנה, בטוח שיש גרועים ממנה. אז טוב, אחרי היום, איך אני לא אגיד שיש טובים ממנה? אבל הם גם עבריינים באותו זה. אז היא ראתה לי, הזמינה את אוקטופוס, הנציגה של אוקטופוס כמעט הגיעה איתי לעימות פיזי, הזמינה משטרה, בסוף ביטלה, אמרתי לה, לא רק שאת יכולה פיזית להזמין משטרה, את מוזמנת לעשות את זה. אז היא ביטלה את הזה, אמרה לי שלא לבוא לשם יותר. זאת קצת בעיה, כי יש לי זיכויים שלהם, של טיב טעם, של המכונה, שזה כסף, שכאילו אני צריך לממש אותם. זה כסף, אני צריך להגיע לסניף בשביל למשוך את הכסף הזה, כאילו להוציא אותו. או לקנות איתו, שזה מה שהתכוונתי, אחד הדברים שהתכוונתי לעשות היום. התכוונתי לקנות חלב, בטיב טעם. אז היא אומרת לי שאם אני עוד פעם יבוא לשם, אז יהיה לו נעים ויהיה משטרה. וזה הסיפור. זאת התנהלות, אבל זה לא איזה מקרה בודד, זה לא איזה, אני לא טוען שטיב טעם יותר גרועים מאחרים, דווקא לא. הם לא יותר גרועים מאחרים, הם לא יותר גרועים משופרסל, לא. הם לא יותר גרועים מוויקטורי. הם כן יותר יקרים מוויקטורי, גם כן תלוי במה ומתי, תלוי. אבל זאת המנהלת אפילו לא הכי גרועה בבאר שבע, ברשת הלא הכי גרועה בבאר שבע, ולא מקום שני הכי גרועה ולא מקום שלישי הכי גרועה בבאר שבע. וזאת ההתנהלות. שוב, פוגעים בלקוחות ועוברים על החוק כדי לרמות את התאגיד. אין למי לפנות. משטרה ירוקה, כנראה שהעובדים שלה אחרי שהם מסיימים תפקיד לא יודע, אכיפה, פיקוח של המשטרה הירוקה, הם הולכים לעבוד בסופרמרקטים או בחברות אחרות בבעלות הבעלים של אותם סופרמרקטים שהם נותנים להם לעבור על החוק. אז שוב, זאת השיטה, זה פשיזם, יד אחת של העסקים הגדולים עם הרשות המבצעת, עם הרשות המחוקקת, שמה ההבדל כבר בין הרשות המחוקקת למבצעת, כי בשביל להיות רשות מבצעת צריך רוב ברשות המחוקקת. ואז אתה בעצם יכול, אז אני אף פעם לא הבנתי את העניין הזה של הפרדת רשויות בין המחוקקת למבצעת, וכשאתה מחוקק, אתה כמובן אתה קובע את החוקים שלפיו אמורה לפעול הרשות השופטת,
שלא לדבר על ההשפעה הישירה שלך על הרכב הרשות השופטת. אז אף פעם לא הבנתי את העניין הזה של הפרדת רשויות, זה שקרים שמספרים כן, יש לי בגרות באזרחות, יש לי. לא, בתיכון שכחתי להגיע לבגרות עצמה, באתי לשיעורים, באתי למבחנים, היה לי ציון מגן, אבל פשוט שכחתי לבוא לבגרות עצמה. אבל לא קרה אסון, כי השלמתי את אותה בגרות בשנה שאחר כך, כן? נתנו לי חופשה מיוחדת פלוס על חשבון רגילה, פלוס קצת כמה ימים מיוחדת, ללמוד למבחן, למדתי למבחן, עברתי אותו, יש לי אפילו, לא זוכר, 81 או 84, יש לי יותר מ-80 עגול באזרחות, כן? 81 לכל הפחות, אבל פחות מ-85, זה גם בטוח. והעניין הזה של הפרדת רשויות הוא שקר, זה בקשר לאקטואליה גם. טוב, נראה לי שזה מספיק, וגם חיכתה שם ניידת משטרה באמת. היא ביטלה את הקריאה של המשטרה, אבל ניידת משטרה עמדה שם, ראו אותי בדרך, לא אמרו לי כלום, לא עצרו אותי היום. אבל אני יודע שהם באו בשבילי, אני כמעט בטוח, לא בטוח, כמעט בטוח, כי סך הכל העובדת האיש של אוקטופוס הזמינה את המשטרה, היא רק התקשרה אחר כך לבטל את זה, אבל היא כן הזמינה אותה. והיא עוד שואלת אותי, העובדת הזאת של אוקטופוס, השכירת חרב, שואלת אותי, למה הזמינו אותי? אל תשאלי אותי את השאלה הזאת, אני לא הזמנתי אותך. אם הם רוצים להזמין אותך, אמרתי, תזמיני אותה, אבל אני אני לא הזמנתי אותך, אל תשאלי אותי, למה? ואותו דבר לא אמרתי, את רוצה להזמין משטרה, תזמיני, את מוזמנת, את לא רק יכולה פיזית, את מוזמנת לעשות את זה. אבל אני לא הזמנתי משטרה, אני יודע שהמשטרה לא אוכפת את החוק, אני יודע שהמשטרה תפעל נגדי, כי אני לא עסק מספיק גדול, וטיב טעם, והשילוב של טיב טעם עם אוקטופוס, הוא עסק מספיק גדול, שמישהו בלמעלה שלו משחד מישהו בלמעלה שלו מעל המשטרה, בשביל או תורם של מישהו מעל המשטרה, או איך שהדברים האלה עובדים. או שיש ביניהם איזה הסכם של תעבוד בשבילי עכשיו, אני אעסיק אותך אחר כך, כן? כמו שיצחק תשובה ממש מעסיק סדרתי של מפכ"לים לשעבר, תבדקו את ההיסטוריה הזאת, זה משהו שלמדתי מרפי רותם, שיהיה בריא רפי רותם, ומנכ"ל אחד של משרד המשפטים לשעבר, גיא רוטקופ, תשובה אוהב להעסיק את האנשים האלה של האכיפה, מעניין למה. אולי הם יותר מוכשרים מגנרלים, אולי הם יותר מוכשרים ממנהלים של חברות דלק, אולי הם יותר מוכשרים ממנהלים של סופרמרקטים, אולי הם יותר מוכשרים מבחירים בשב"ס, אולי הם יותר מוכשרים לא יודע מה. הוא ממש אוהב להעסיק מפכ"לים לשעבר דווקא, זה נורא מעניין למה. תבדקו, תעברו על המפכ"לים לשעבר לפחות עד זה שהיה לפני דנינו, ותראו איפה הם הועסקו בשלב מסוים, אם הם לא הועסקו אצל תשובה. בוויקיפדיה יש יופי של דרך לראות מי קדם למי, בכל מיני תפקידים מספיק בכירים במשטרה וגם לא במשטרה. אז אפשר לבדוק את זה. פשוט תעברו על הקורות חיים שלהם, אחד אחד, ואתם יכולים לראות כמה מפכ"לים לשעבר תשובה העסיק, ותשאלו את עצמכם למה. אז נכון, תשובה אולי לא קשור לטיב טעם, אבל אני אומר, השיטה עובדת באותו אופן, וגם תשאלו את עצמכם למה. טוב, עשיתי על זה וידאו כבר, אולי אפילו 2, כי שכחתי שעשיתי פעם אחת באנגלית, על מה קורה עם הפנסיות, ולמה מאשרים פשיטות רגל כאלה נדיבות לטייקונים, שבאות על חשבון הפנסיות של הציבור.
למה ואיך זה קורה. אז זה גם למה יש אכיפה בררנית נגד האזרח הקטן, נגד העצמאי הקטן, לטובת העסקים הגדולים. למה על אלה לא שומרים מפרוטקשן, על הקטנים לא שומרים מפרוטקשן, ועל הגדולים, כשמישהו כמוני מעיז לדבר, מזמינים לו שכירת חרב שמזמינה לו משטרה, ואם היא לא הייתה מבטלת את זה, אני לא יודע, יכול להיות, אני נוטה להניח שהיו שמים אותי במעצר. כבר שמו אותי במעצר על מקרה שמישהו בא לדקור אותי בדירה שלי. שמו אותי במעצר, ישבתי במעצר על זה, כן, כן. הוא טען שאיימתי עליו, אפילו שלא דיברתי איתו, ואני הייתי במעצר על זה, כן. ככה עובדת המשטרה. אני לא אומר שכל אחד במשטרה עובד ככה, אבל בעיקרון כן, ככה עובדת רוב המשטרה, רוב השוטרים, כן. יש לי סיפורים אפילו יותר נוראים מזה, אבל זה לא לוידאו הזה, זה אולי לפעם אחרת.